לי כאן תמונה מחדר השינה, ותראו איזו תמונה יפה, ואני הייתי רוצה לשלב את הסרט וידאו שאני מכין כאן בתוך במקום התמונה הזאת שרצה כאן. אז בואו נלך על הסרט הזה של נדמה לי מארץ נהדרת, או כן, משהו כזה, סרט מקסים. שמתי את זה באוברלי, בשכבת הלבשה, ואנחנו נחתוך אותו כאן בקטע הזה. רק מה? שהשילוב נראה מזעזע. מסכימים איתי? אז מה אנחנו עושים? אנחנו שמים אותו כאן בפינה, והפעם אנחנו הולכים בנקודות הירוקות שיש כאן. שמים לב? ואני מזיז ונותן לתחושה כאן של פרספקטיבה אמיתית פה בקטע הזה. האם אתם עדיין לא רואים, אתם יכולים לעשות דאבל קליק, להיכנס כאן באפשרות של מסק אנד חומה קי, יש לי פה את הנושא של טרנספרסי. כאן, רואים כאן את זה? ואז כרגע שזה טרנספרסי, אני רואה הרבה יותר טוב את הנקודות עצמם ואת השקיפות מאחורה. הנה אני כאן, בצורה שכזאת. מתאים בדיוק את הנקודות שיתאימו לסרט עצמו, לתמונה עצמה, ונראה לי פחות או יותר. עכשיו אני יכול להחזיר את הטרנספרסי למצב 0, ובואו נראה את הסרט עכשיו ללא הנקודות הזה, ואנחנו ברמת פרויקט, והנה כאן תראו את החדר שינה שלנו עם התמונה ברקע. יופי, עכשיו תמונה עם האחות של הקלה. מעולה, עכשיו